יממה אחרי תביעתו של שמעון הלר בן ה-16 בנחל פרת, עולים סימני שאלה סביב תפקודם של אנשי הישיבה בדקות לפני מותו. כשאני הגעתי לבריכה, הם פשוט הלכו משם. כולם הלכו. אף אחד לא נשאר לבדוק מה שלמה, לנסות להציל אותו. דניאל ג'ייקוב, קצין הביטחון של היישוב הסמוך נופי פרת, היה הראשון להגיע לזירה, והוא זה שמשה את הלר מהמים. קיבלתי איזשהו הודעה מהמוקד בנימין פה, לפלאפון שלי, שיש מישהו שטבע בבריכה פה למטה. אז עכשיו רצתי לבריכה, ראינו בדרך את הקבוצה של החרדים, של הישיבה, שעולים למעלה ובורחים כאילו מהאירוע. 10-15 ניסיונות של צלילות, ואחרי איזה כמה ניסיונות, אנחנו הצלחנו למשוך את הגופה ועשינו החייה משהו כמו איזה חצי שעה. הצערנו בסוף הוא מת. ברעיון בלעדי הוא מאשים את אנשי הישיבה, מקהילת שוב אובנים של ברלנד, בכך שלא עשו דבר כדי להציל את הלר כשהוא נאבק על חייו מתחת למים. מה שקרה זה שהוא נכנס למים, ואחרי כמה שניות, דקות, הוא אמר להם, חבר'ה, אני לא מצליח לשלוט את עצמי, אני תובע. הוא תובע, הם חשו שהוא צוחק עליו, שהם צוחקים אחד בשני, ופשוט נכנס לתוך המים ולא עלה. הוא היה במים 10 דקות. בעשר דקות האלה הם לא עשו כלום. אתמול עצרה המשטרה רב בישיבה שבה למד הלר בחשד לגרימת מותו ברשלנות. במשטרה חושדים שאותו רב, ששמו אסור בפרסום, הוא זה שארגן את הטיול והיה אחראי לתלמידיו. הם יצאו לטיול הזה כשהם מצוידים במדריך טיולים עם רישיון וגם מגיש עזרה ראשונה, כך שלפחות בשלב הזה אני יכול להניח שמצד מרשי לפחות הם עשו את כל הצעדים המתבקשים על מנת שהטיול יהיה בטוח. ג'ייקוב מבקש להעביר היום מסר ברור, במיוחד למטיילים בתקופת בין הזמנים. תטיילו עם כל אמצעי הזהירות הנדרשים. יש לנו פה אזור נהדר לטייל, אזור מקסים. אבל אם אתה לא יודע איך לטייל, אתה לא לוקח מים, לא לוקח כובע, לא יודע אם מדריך, לא יודע איפה ללכת, כמה ללכת, לא יודע לשחות כמובן, כמו שהבחור הזה לא יודע לשחות, זה לא תקין. אם אתה עושה לא לפי החוקים, יש מוות, וזה מה שקרה אתמול. יש כאן מישהו שלא עשה לפי החוקים, הוא נכנס, הוא לא ידע לשחות, לא היה שם מציל, וזה נגמר באסון.